שלום, נהג מונית של ריקו טקסי. ינגו החליטה לחבר את תחנות המוניות ריקו טקסי ומאי פרטנר, ועליך לבצע את הפעולות הבאות. כאשר אתה נמצא באפליקציה, אתה לוחץ על המילה פרופיל, לוחץ על המספר רכב ומבצע יציאה מהחשבון. ברגע שאתה עושה יציאה מהחשבון, היא תתבקש להזין את המספר טלפון שלך, ללא האפס כמובן, ולהתחבר מחדש. אחרי שתזין את המספר טלפון, אתה תלחץ כניסה או הרשמה, אתה תקבל קוד מה-SMS, תבחר את זה, תשים את המספר ותבחר את התחנה מאי פרטנר IL. אחרי שתתחבר לתחנה מאי פרטנר IL, הוא יגיד לך שאין לך גישה להזמנות. עליך ללחוץ על הכפתור האדום, על השורה האדומה, שליחת תמונות של רישיון הנהיגה, ויבקש ממך לצלם את הרישיון הנהיגה. אנחנו מצלמים את הרישיון הנהיגה צד קדמי, לוחצים על כן להמשיך, נהפוך את הרישיון הנהיגה, נצלם אותו כך, את הצד השני, כן להמשיך, וכעת אנחנו נצטרך לעשות סלפי. אז אנחנו נעשה סלפי עם הרישיון הנהיגה, תראו איך זה, מצמידים אותו פה, ככה, אתם רואים? ככה, ולוחצים על הכפתור של הצילום. רק רגע, אני אצלם. טיק. אחרי שצילמנו, מה שאנחנו עושים זה לוחצים כן להמשיך, ומעלים את התמונות למערכת ההזמנות. אחרי שסיימנו את זה, תוך כמה דקות יודיעו לנו שאנחנו בצילומים, שאנחנו נסיים תוך כמה דקות לאשר לנו את הרישיון נהיגה, ואחרי זה אנחנו נוכל לקבל הזמנות במאי פרטנר. ריקו טקסי כרגע פעילה עד ה-28 לפברואר, בחצות ניתן יהיה לקבל הזמנות בריקו טקסי. מהראשון לחודש, מחצות ודקה, תצטרכו לעבוד אך ורק על התחנה שנקראת מאי פרטנר. נהג שיתחבר אחר כך לריקו בראשון למרץ ואילך, לא יוכל לקבל הזמנות, אז חשוב מאוד לבצע את האימות. ניתן לעבוד בריקו עד ה-28 לחודש, ואחר כך לעבור למאי פרטנר ולעבוד ולהמשיך שם. אנחנו נהיה כאן לשירותכם, כוכבית 3422 בטלפונים הניידים שלנו, שלי, של מצי, ואנחנו נוכל לתת לכם את המשך השירות המעולה שאנחנו יודעים לתת לכם עד היום. בכיף ובשמחה ובהצלחה, ריקו ניהול מוניות.